ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, היסטוריה קצרה על צמחונות. מאז יוון הקדומה ועד די לאחרונה, אלו שלא אכלו בשר קראו לעצמם פיתגורינים, על שמי. המונח צמחונים הוטבע רק אחרי 1847. אולי אתם מכירים אותי בתור מי שצייר את המונליזה והסעודה האחרונה. מה שאתם אולי לא יודעים זה שסעודתי האחרונה וכל שאר ארוחותיי היו צמחוניות. לא רק ששחררתי את העם ההודי משלטון קולוניאליסטי, אלא גם הייתי צמחוני כל כך נלהב, שיום ההולדת שלי ידוע כעת בתור יום הצמחונות העולמי. אני זוכר שכשאשתי המנוחה לינדה אמרה שאם בכל בתי המטבחיים היו קירות מזכוכית, אז כולנו היינו צמחונים. לכן, כשהיא הלכה לעולמה, ביקשנו מכולם לעבור לצמחונות לזכרה. צמחונות יותר קלה ופופולרית היום מאשר אי פעם. כולם, מנטלי פורטמן והטובי מגווייר, מעומר ברנע ועד הבן דוד שלכם, כולם צמחונים. בואו לגלות למה.